בניגוד לתחזיות הביטוח הלאומי, אומרים היום באוצר כי מספר העניים לא יגדל בשנת 2014. שר הרווחה אומר בתגובה כי אינו מאמין להערכות הכלכליות של האוצר. חילופי הדברים התנהלו בדיון של ועדת העבודה והרווחה של הכנסת על מצב העוני בעקבות הגזרות הכלכליות. רועי כץ מדווח. אילו לא היה מדובר בארגון שמסייע לעניים ביותר, זה עוד יכול היה להיחשב אירוע משמח. פתיחה לא ממש חגיגית של הסניף ה-40 של עמותת חסדי נעמי, הפעם בבת ים. אני תומכת ב-400 משפחות. בכל שבוע פונים אליי לפחות 50 משפחות. כרגע יש לי בהמתנה, מחכים לוועדה, עוד 300 משפחות. בת ים, עיר של 160 אלף תושבים, רובם מעמד בינוני ומטה, מקבץ הטרוגני של החברה הישראלית שבו כל משפחה חמישית חיה מתחת לקו העוני. יש לי עורך דין של הגז סמולי, עורך דין של המים. אין לי, מה אני אלך אגנוב? ואם מצבך כל כך קשה, אז למה להביא 6 ילדים? כי אז הייתי בזוגיות שהייתי בטוחה שהיא תצליח והיא כשלה. ונשארתי ככה. באוצר אמרו היום כי הקיצוץ הצפוי בקצבאות הילדים לא אמור להגדיל את מספר העניים כמו שצופה הביטוח הלאומי. מיכאל שראל, מנהל אגף הכנסות המדינה באוצר, אמר הבוקר בכנסת, לכל משפחה עובדת בישראל יש היום הכנסה פנויה. שמע חבוב, אדם שהוא עשיר והוא לא עני, הוא לא יודע מה זה העוני. שישאל אותי מה זה העוני, שאני אהיה משאלי השלום, איתם את הלחם של שלשום. למה? אני לא יכולה להסביר אותי מלחם טרי, הביאה לחם משלשום, שלחול לחם יבש. גדלנו בחוסר כל, בחיים לא קנו לי נעליים, בחיים לא קנו לי חולצה, לא עשו לי תמונה בחיים, לא עשו לי בר מצווה, לא קיבלתי תעודה, לא הייתי בטיול של בית ספר, אז שלא יספרו שאין עוני. יוסף כהן, יושב ראש עמותת חסדי נעמי, לקח אותנו היום משכונת שפירה בדרום תל אביב, שם גדל, כדי להתריע על הסכנה בעוני. העוני הזה יביא לפשע, זה דבר שבהכרח זה יקרה.